ועכשיו אנחנו מארחים כאן באולפן את גדעון אבס. שלום גדעון. בוקר טוב. בוקר טוב. אח של ג'מאל אבס שנפל בקרב ברצועת עזה. אבל אתם משפחה של לוחמים. ארבעה דורות של לוחמים. ספר לנו קצת על ההיסטוריה של המשפחה. אין בעיה. קודם כל בוקר טוב, כבוד הרב. בוקר טוב. בוקר טוב. ככה, קודם כל שמי גדעון, כמו שאמרת. ספר טיפה על המשפחה. אנחנו באמת פה ארבעה דורות במדינה שאנחנו לוחמים. אני אספר טיפה על הסבים של אבא שלי. סבא רבא שלי, כאילו לצורך העניין, קוראים לו יוסיף בק. הוא היה מייג'ר בצבא הבריטי. הוא קיבל תיתור לוחמי מדינה, מנשיא מדינה, יחד עם גם סבא רבא שלי השני. בעצם היתור לוחמי מדינה מקבלים אותו כאלה שאנשים שאו לחמו למען הקמת המדינה או שגם הצילו יהודים בזמן שנות שנושים. אז שניהם כאילו גם קיבלו את זה, במיוחד כאילו גם סבא רבא שלי שהוא, מי שאמרתי שהוא היה מג'ר בצבא הבריטי, אז הוא גם קיבל אות הגבורה ממלכת ג'ורג' כאילו בצבא הבריטי אז בזמנו, גם הלחימה במלחמת העולם השנייה. סבא שלי, גם שמו אלוף משנה במילואים, גדעון אבס, היום השייח גדעון, לצורך העניין. באמת, לחם רבות למען המדינה, הוא התגייס בשנות ה-60, אם לא לפני, אני כבר לא זוכר בדיוק. זוכר שהוא לחם ברוב מלחמות ישראל. הוא חווה בעצם את מלחמת השחרור. הוא נולד ב-38, הוא היה בין איזה 10-11 במלחמת השחרור. כן. אבל הוא זוכר את זה טוב מאוד, יש לו מלא סיפורים שהוא מספר דווקא מהתקופה ההיא, mm-hmm. על הליגיון הערבי ואיך שהם היו באמת כאילו עושים כאילו פה בארץ, וכמה שהוא חטף מכות גם מהם על זה שהם חשדו בו, שבעצם הוא מעביר מודיעין לקיבוץ יחיעם בזמן המלחמה, בזמן כל שנות ה-30 ועד באמת קום המדינה. ובעצם הוא גם לחם, סליחה, הוא התגייס ב-58, לחם במבצע קדש גם, אחרי זה גם, כל המלחמות, עד שלום הגליל, מבצע ליטני, הכל. לאחר שחרורו, שירת איזה 26 שנה בצבא, לאחר שחרורו גם היה קצת בכנסת, הוא יעץ לכל מיני שרים, על בני מיעוטים, ועל באמת, עשה רבות למען המדינה, בנה את היישוב עין תמר בערבה, גם כאילו... איזה זכויות, הרב. איזה זכויות. לגמרי, הוא איש ארץ ישראל השלמה, בוא נגיד זה ככה. הדודה שלי הגדולה, קוראים לה איה, זה ארץ ישראל השלמה, ככה הוא קרא לה. יותר מזה, דוד שלי הגדול, קוראים לו טיראן, בזמן המלחמה ב-67, אז מתי שהמצרים נסו לכבוש את מצרי טיראן, אז הוא היה במלחמה למטה, ובעצם, אז בזמנו, הרמטכ"ל, שלא זוכר את שמו, אז בזמנו, שלח מברק לסבא ש... יצחק רבין, אם אני לא טועה, אז באותה תקופה, לא? אני לא זוכר, לא זוכר. אבל שלח מברק כאילו לסבא אז בזמנו שנולד לו ילד ואשתי קרא לו טיראן כי הוא היה לחם שם למטה. ככה קצת פחות או יותר, אבא שלי היום גם כאילו היה אלוף משנה במילואים, עד היום הוא נלחם במלחמה או בצפון, הוא בעצם מגויס למילואים. אלוף פיקוד הצפון. הוא לא אלוף הפיקוד, הוא לוחם בפיקוד צפון, הוא בעצם התפקיד שלו זה ראש ענף שליטה ומנהל לחימה של פיקוד צפון. שהוא כבר שנה ומשהו מגויס, הוא גויס מיולי שנה שעברה כבר, ועד היום בעצם במילואים, רצוף, לא מפסיק אף פעם. אני ואחי, אז אני הייתי קצין ביחידת אגוז, בשירות הסדיר שלי, ונפצעתי במהלך השירות, קצת ככה סיפור קצת יותר מצער, אבל ברוך השם, הייתי 6 שנים בצבא, כאילו, והשתחררתי עכשיו. בעצם לפני 2, לא מזמן, ובעצם אחי, רב סרן ג'מאל אבס, זכרונו לברכה, אז הוא היה מפה בצנחנים בסוף השירות שלו, קצת על השירות הצבאי, ברשותכם. כן, בטח. אז הוא בעצם עשה גיבוש של סיירת מטכ"ל בתחילת השירות. הוא עבר את הגיבוש בגלל איזושהי בעיה באוזניים, ככה, כן. אנחנו רואים אותו כאן. כן, חתיך. אגב, זה... תמונה מעניינת, מה שאתם רואים עכשיו, זה ב... יש לי איזשהו חבר שהוא היה מפה שלו אז בזמן שפה היה בעצם... זה היה בגיבוש? לא, זה תמונה שהוא היה בעצם מפקץ בבה"ד 1. הוא היה בתגבור באיו"ש, ובעצם הוא הלך
להתגבר שם, וזה תמונה כאילו באיזושהי גיבה שם בגזרה שהוא פיקד עליה. וקיצר, אחרי שהוא סיים את הגיבוש, הוא לא התקבל בגלל איזושהי בעיות באוזניים, מפה לשם, אחרי מלחמות שירודו לו פרופיל, ופה ושם אמר, לא, אני לא נכנס לצבא, לא לוחם. התגייס לצנחנים, מרץ 18, ובעצם עשה את כל המסלול הצבאי בצנחנים, אם זה מפקד כיתה, קצין, סמך מפי. אחרי תפקיד סמך מפי יצא להיות מפי בסרט מטכ"ל, בהכשרות ל4 חודשים, ואז יצא בעצם לקורס מפי. תוך כדי גם פספסתי, הוא היה מדריך 2 מחזורים בבה"ד 1, הוא דריך באמת כאילו קצינים, ותרם באמת לחינוך של הקצינים של העתיד. ואחרי שהוא יצא קורס מפי, סיים אותו כמצטיין הקורס, מצטיין צוותי, ובעצם קיבל אחריות על הפלוגה, שפלוגה בית בגדוד 101. הוא היה איתם 4 חודשים סך הכל. תגיד, בשבעה באוקטובר, מה קורה איתו בעצם? זה הסיפור מעניין. לנו היה לוויה גם בכפר. אחד, הבעלה של דודה של אבא שלי נפטר בשישי לאוקטובר בלילה. ובעצם אנחנו התארגנו בשביעי, קמנו מוקדם מאוד בשביל להתארגן ללוויה. אח שלי, כאילו, אני זוכר שהולך לי בלילה לפני, כאילו, תאיר אותי בשביל שאני ארד אתכם, כאילו, וזה. אני מתעורר לקולות האזעקות, אבא שלי היה מילואים, במילואים, אז כאילו כל ההתראות שלו בטלפון הצבאי, הוא אומר כאילו יש שם איזשהו משהו. ובינתיים אני כבר הבנתי, כאילו, ג'מאל ירצה להיות מוקפץ לזה. אני מחפש אותו, אני לא מוצא אותו לצורך העניין. קיצר מפה לשם מצאתי, אני אקצר את הסיפור הזה, כי זה באמת רק סיפור בפני עצמו, איך מצאתי אותו. מצאתי אותו בדבריה בכלל. וואו, איך הוא הגיע לשם? סיפור ארוך. אבל מצאתי אותו בדבריה. קיצר, אני אומר לו, יאללה, תגיע. שלחתי לו כל מיני סרטונים ודברים, ואבא שלי כבר התקשר לנו, אמר לנו, מדינת ישראל הכריזה מלחמה, כבר מהשעה הראשונה כזה. עשינו כזה שיחת ועידה, שנינו ביחד. ותוך כדי אני כאילו מוציא את הציוד שלי שהיה לי בצבא, שמנו את הקרמי, כל מה שהיה לי באמת מבחינת ציוד לחימה, הכנתי לו את הנשק והכל. ומתי שהוא הגיע, רק שתינו קפה, התחבקנו, שנינו הסתכלנו אחד השני בעיניים, אנחנו מבינים ש... זה משהו לא נורמלי, כאילו, מה שהולך שם, וכאילו, זה היה חיבוק יחסית ארוך, ומשם שלחתי אותו. הוא היה צריך ללכת בתכלס לגדוד, בטיבץ, אז הם היו בדיוק, אחרי שבועיים הם היו צריכים להחליף קו בעזה, בנחל עוז. ויצא שבדיוק המלחמה קמה, והציוד של הפלוגה בכלל היה במקום אחר. שוב, בגלל שהכנתי לו את כל הציוד וזה, הוא אמר למגד, טוב, אני אגיע, ואז כאילו הוא הלך ישר לעוטף. תוך כדי הוא אוסף את הקשר שלו, סמל שחר פרידמן, זכרונו לברכה, נפל יחד איתו. הם יורדים לעוטף, הם קופץ לכל מקום, באמת, כל מקום שיכל להגיע או היה מגיע. בהתחלה הוא ניסה להיכנס לבארי, אבל לא היה באמת גישה לצעירים שם בהתחלה, ולכן הוא קפץ בהתחלה, אני מאמין, לזיקים. ככה אני רגע אוסף את העדויות, כן. את הציר הזמנים המדויק, אני לא זוכר ב-100%, כאילו, וגם, כאילו, אין לי באמת איך לדעת את זה ב-100%, כי כולם היו באמת באטרף באותו יום. כאוס גדול. אני יודע שהוא היה בזיקים, סרק את החוף, לראות שהם מחבלים והכל. משם, אני יודע שהוא הלך לרעים. אזור המסיבה? רעים ממש ביישוב. אוקיי. כי פגשתי איזה מישהו שב-11 בלילה אמר לי שפגשתי את אח שלך בסוף הסטריפ של אותו בתים. שבמקרה גם אח שלו, לצערי, גם נפל. רב סרן אריאל בן משה, זה נכון לברכה. שם מפה בסרט מטכ"ל. ומשם אני יודע שהוא היה בבארי גם, כי אלוף יוסי בחר תקשר עם אבא שלי, אמר לו שהוא לחם עם אח שלי, ודאג להגיד לו שהוא יותר אריה מכל אחד מהמשפחה, שזה ידוע. ואיכשהו אני יודע שהוא גם הגיע למפלסים. בסוף אני יודע שהפלוגה שלו התבצרה במפלסים, בקיבוץ שם, אצל בית בשם בחור בשם רועי רשף, שהוא סיפר לנו באמת, כמעט 3-4 ימים ראשונים, הוא ישן אצלו בבית, כאילו כל הפלוגה ישנה אצלו בבית, אצל אותו בחור. והוא סיפר לנו הרבה באמת על הפעולה שלו ועל הגבורה שלו שם באזור של מפלסים, ואיך שהוא היה יותר לפשיטות. ואני יודע שבשמיני לאוקטובר היה אמור לקבל את המשימה של פינוי את הגופות מהנובה. היה לו שינוי משימה, אגוז לקחו את המשימה הזאת, והוא בעצם הלך לחץ שחור. חץ שחור זה היה באמת ההתקהלות הכי גדולה של מחבלים כנראה שבאזור העוטף. ונתנו לו ללכת לשם.
וזה בכללי בשביעי שמיני לאוקטובר, מה שאני יודע פחות או יותר. לא בציר זמני, כאילו שהוא מאוד סדור, אבל זה בכללי התמונה הגדולה, מה שאני יודע. אני יודע פשוט שהוא השתולל שם, כאילו ימין ושמאלה, הלך לאיפה שרק צריך ללכת. וואו. תגיד, מה היה השלב שבו, המבצע שבו הוא בעצם נפל בקרב, איפה זה היה? זה היה בשכונת שייך זייתון, בעיר עזה. כמה זמן אחרי השבעה באוקטובר? ב-18 לנובמבר הוא נפל. חודשיים אחרי. כן, חודש ושבועיים, כאילו, לצורך העניין. זה ממש תחילת הלחימה, הם נכנסו בסביבות הראשון לנובמבר, שבועיים אחרי בתוך עזה, זה לצערי מה שקרה. סיפרו לכם איך זה קרה? בוודאי, אנחנו יודעים גם את הכל. אני כאילו גם דאגנו שנוציא את כל הממצאים מהקרב הזה. אגב, יש לי גם סרטון מהקרב הזה, אבל אסור לפרסם אותו בעיקרון. עקב בם ודברים כאלה, וגם כאילו לא קיבלנו אישור לפרסם אותו. בעצם בבוקר של ה-18 בנובמבר, זה היום שבת, בסביבות השעה 9, פלוגה א' בכלל מקבלת התקלה, כאילו היא מותקלת על ידי איזה 3 מחבלים, שיצאו מפיר, פיר מנהרה. 5 נפצעים שם, כולל הקצין שהיה שם בכוח. אני מזכיר שג'מל היא מפקד פלוגה ב' בכלל, או לא מפקד פלוגה א'. הוא שומע את זה בקשר, והוא ישר, כאילו, הוא היה באמצע תדריך אצל המגד להמשך לחימה, והוא לא שואל שאלות, הוא שומע תקלות, הוא הולך, כאילו, לא משנה מה, לאן, איך, פשוט רץ לשם, כאילו, מספרים לנו שם כל מיני אנשים שהוא עקף את האכזרית בריצה, כאילו, תוך כדי, אכזרית זה רכב ממוגן מאוד כבד, שהוא נוסע בזו 30 כמה, לא יודע כמה, אבל לא מאמין שהוא נסע 30 כמה שם. זה לא אירוע שלו בכלל. לא אירוע שלו, לא אירוע שלו. הוא רץ שם יחד עם הקשר שלו שחר, מתחיל באמת לעזור שם לנהל את הוצאת פצועים, את המלחמה מול המחבלים. בעצם מחבל אחד במכת אש של פלוגה א', מחבל אחד נפל, ושני מחבלים באמת נכנסו לאיזשהו בית, ששם באמת כאילו בהיסטוריה הגזרתית, אז בזמנו היה איזשהו אירוע דומה שהם כביכול אותם מחבלים ברחו, ולא רוצה, קיצור הוא לא רצה שהמחבלים האלה יישארו בחיים. כן. אז אחרי איזה שעה של ניהול אש, כמובן פעל את הכל, הביא טנק, ירה טנק לתוך הבית, הביא מזכר, המסוק ירה גם לתוך הבית, טילים, לא, כאילו, ממצאי לחימה כאלה ואחרים, מה לא ישירו בבית הזה, הם נכנסים, בעצם הם שולחים כלב לשם, הכלב גם נורא בפתח של הדלת, ופה הממפי שהיה שם אומר, כאילו, גם הרמטכ"ל אומר לו, אל תיכנס לשם, הוא היה אומר לו, זוז, עוף לי מהפנים, אני נכנס לתוך המחבל הזה. הם זורקים 5 רימונים בפנים, הוא והסמל שלו שחר, והקשר שלו, ונכנס איתם בעצם עוד לוחם בשם בנימין מאיר ארליך, שגם לצערי נפל איתם יחד באותה התקלות. נכנסים, כאילו זורקים, משליחים 5 רימונים, וזה חדר יחזית קטן, שבעצם הוא היה בו 2 ספות, בפינה הימנית כאילו של החדר, הסתתר שם כנראה מחבל שנשאר בו טיפה של אוויר, שבכניסה שם לחדר הצליח לשחרר שם צרור. באחי פגע 2 כדורים בחזה, בשחר פגע צרור בבטן, ובבנימין כאילו היה לו צרור רחב ככה. הוא לא נפל במקום, הוא מספר לנו ממפי שם מאחוריו, שהוא ניתר אחורה, במרחק לא נורמלית של כל החדר, והמילים האחרונות שלו היו, זה 2 מחבלים בפנים, 1 חיסלתי, 1 בפינה ימנית, ו... בעצם הוא מנסה להוציא את האוזניה מהאוזן, והוא לא מצליח, אז הוא פשוט מוריד ידיים, ופה אומר כאילו הוא מסתכל עליו, הוא מחייך, וזה הייתה נשימתו האחרונה. וואו. תגיד, מאיפה הגבורה הזאת? אני מניח שזה קשור להיסטוריה המשפחתית. היסטוריה המשפחתית באמת כאילו נותנת חלק, אבל זה, גבורה כזאת זה בבן אדם. זה מערכים שהם... הוא עצמו, כאילו, היה לו מאוד חשוב, כאילו, ג'מל ספר לנו, היה לו ממש כואב מה שקרה בשביעי לאוקטובר, הוא נכנס לבתים שם, הוא ראה, אומר לך, תשמע, זה לא נורמלי מה שהיה שם, וכאב לו כל כך, בבית של רועי רשף, הוא בא, אומר לו, כאילו, הוא לא ישן, ג'מל, הוא נתן לחיילים שלו לישון, ורועי אומר לו, לך לישון, אני פה, כאילו. אומר לו, רועי, לא, לא, אנחנו לא הצלחנו להגן עליכם, עכשיו אנחנו מגינים עליכם. ו... אתה רואה שזה פשוט בבן אדם, כאילו, זה תעצומות שאין להסביר אותם, כאילו, גם, להגיד לך את האמת,
לצערי, כאילו, שוב, אחד מהחסרונות היחידים של להיות לוחם פה במדינה וקצין לוחם, זה שכנראה שחברים איתך לנשק לא ישארו אותך לכל הדרך. ואני שומע מלא סיפורים, גם על חברים שלי. חברים שלי, כאילו, אתה אומר, כאילו, זה סיפורים של 48, כאילו, וגדלנו על הסיפורים האלה, וזה היה מיתוסים, ופתאום אתה באמת רואה שזה באמת קורה מולך, וזה, כאילו, אתה יודע, זה דור אחר לגמרי, אבל עדיין אנשים, כאילו, איכשהו יש להם את התעצומות האלה, וג'מאל היה בו תעצומות ענקיות בדברים האלה, ובאמת היה אכפת לו, באמת, הוא היה תמיד אומר, אנחנו מחזירים את הכבוד למדינה, אצלנו בעידה, יש לנו קטע כזה עם כבוד. וזה חרה לו מאוד, עד כדי, כאילו, שהוא היה אומר לתדריכים לחיילים שלו, ולאנשים שמגיעים איתו, כאילו, חברים, ככה קוראים לזה. אומר, אם יש אירוע, ואני לא נמצא שם, אני יורה בכם. אני רוצה להיות בכל אירוע. אני רוצה להסתכל לעיניים של המחבל, ושאני אתן לו את הכדור. היה לו חשוב, כאילו, כל העניין הזה, כאילו, של באמת להגן, כאילו, להחזיר את הכבוד הזה שנרמס למדינה בשביל אוקטובר. וזה משהו שאומנם, כמו שאמרת, המשפחה מאוד, כאילו, ההיסטוריה המשפחתית מאוד תרמה לאירוע הזה לקרות, כאילו, מבחינת הגבורה, אבל זה נטו. תגיד, אביך, שיחיה, היה באחד המשדרים שלנו בפקיעין, והוא סיפר על ג'מאל, שג'מאל היה אומר, אני מוכן למות בשביל המדינה הזאת. בעצם, זה משהו שהוא מאוד ידוע. אני אספר לך עוד סיפור בכלל בקורס מימפאים. היה איזשהו דיון בקורס מימפאים של, ככה, הדיון היה על שני חיילים שהם אחים, שפתאום הם חוזרים הביתה, והם נפתחת מלחמה, שתחררו. אתה בתור מימפאי, אמא שלו מתקשרת אליך ואומרת, אני לא רוצה שהבן שלי יגיע או משהו כזה. ומה אתם עושים? הייתם באמת משלחים אותה, כאילו קוראים להם, זה, לא יודע, דברים כאלה. כאילו, כל אחד שם לקח לו זמן לחשוב, הוא ישר, בטח שכן, כאילו מה, זה מלחמה, אנחנו צריכים כל בן אדם וזה. וזה באמת התבטא בשביל אוקטובר, שהיה מלא חיילים שהתקשר אליהם, אומר, מלחמה, עכשיו אתם מגיעים. והם פשוט עוזים את הציוד בלי לשאול אם הולכים, והאימא שלהם אומרת, כאילו, למה אתם הולכים, כאילו, אתה אחד מהבנים, לא הרגיש טוב, והוא אומר, למה אתה הולך, אתה לא מרגיש טוב, אז הוא אומר, כאילו, ג'מאל קורא לי, אני מגיע, וכאילו, מלא סיפורים כאלה. צריך להחדיר גם בלוחמים את המסירות ואת ה... לגמרי, לגמרי, לכולם, אגב, כאילו, אחד מהאימהות אומרת לאבא שלי, כאילו, וזה מנחם אותו, מצב מלחמה, הבן שלי במלחמה, אבל ישנתי בשקט, ידעתי שג'מאל המפקד שלו, איכשהו לא יודע, הרגשתי בטוחה. הרגשתי שהבן שלי בטוח. אגב, גם בהתקלות עצמה, אחד מהפצועים מתקשר אליי, גילו גם השיחה מוקלטת, אומר לי, כאילו, אני הייתי פצוע, אני לא יודע, אני אמרתי, אני הולך למות, אני פתאום רואה ג'מאל בא בריצה, מסתכל עליי בעיניים, הוא עושה לי כזה ככה, ופשוט נרגעתי, אמרתי, אני יוצא פה בחיים. ובאמת, ברוך השם, הבן אדם בחיים, כאילו... היה לו משפט שהוא היה אומר, זה רק יעבוד ביחד, לבד זה לא ילך. זה בעצם בכניסת תפקיד שלו בתור מימפאי, היה כזה הרמת כוסית, ובאמת, כאילו באופן ספונטני, זה משהו שגם נתן בו את הדרייב, כאילו הוא ידע את זה, כאילו גם, זה ככה הוא גם מתנהל ביום-יום, ובאמת בסוף הנאום שלו שם, של באמת לפני הרמת כוסית, זה באמת הסוף נאום שלו, כאילו שהוא אומר, כאילו על כל משימת שתתעלה לנו, לא משנה איפה זה יהיה, זה רק יעבוד ביחד, לבד, זה לא ילך. וככה הוא באמת פעל. תגיד, כלוחם וכמי שבא ממשפחה לוחמת, גיבורים שממש מוסרים את הנפש למען המדינה, אתה יודע, אני רוצה לשאול דווקא אותך, כמי שבא מהשטח ומכיר את השטח, את החיילים, אתם מרגישים את החיבוק שהעם נותן לחיילים? שמע, ברור. כאילו, בסוף... עם ישראל אין כמוהו, כאילו, אגיד לך את האמת, כאילו, אתה יכול לראות את זה עכשיו, בכל מיני רבדים ומקומות, באמת, איך שהעם נרתם לאותה משימה, באמת, לתחת אותה אלונקה, באמת, החיבוק הוא מאוד גדול. ואתה רואה את זה, לא משנה איפה, באיזה מבצע, אני לא מדבר על המלחמה עכשיו גם, תסתכל גם על 2006, תסתכל, עשתה באמת על מבצע האחרון, נגיד צוק איתן, שהיה שם, כאילו, אתה רואה באמת את האחדות של העם, איך שהיא באמת מתבטא ברגעים הקשים. וכן, מרגישים את זה לשאלתך, מהעם, אבל במקומות אחרים, לצערי, אנחנו... יש איפה לשפר באמת את היחס של המדינה לעדה,
סבא שלי מדבר על זה דווקא הרבה, וכאילו, אנחנו בתור לוחמים, בוא נגיד זה ככה, אם אני מדבר רגע על העדה הדרוזית, אז אני מדבר על עצמי ועל ג'מאל, שמתי שהיה את כל הבלגן עם חוק הלאום וכולי, אז כאילו אנחנו, אני הייתי במסלול בצבא, וג'מאל בדיוק התחיל את המסלול שלו בצבאי. ואנחנו אומרים לעצמנו, כאילו, בסדר, אנחנו, בינתיים יש לך לתרום למדינה, וזה מה שחשוב כרגע. ושאתה בתוך הצבא, ואתה לא מסתכל באמת על הדברים השוליים האלה. העם ממש מחבק את כולם, כאילו, גם את העדה הדרוזית. אבל שוב, זה מורגש ביום-יום, אבל צריך כאילו שזה ישתנה על הכתב, כאילו, כן? זה מה שאני... האמת שבאמת היחסים בין עם ישראל, הרב יכול גם להעיד על כך, היחסים בין עם ישראל לבין העדה הדרוזית הם יחסים חמים וטובים ואוהבים. אמת. זה שונה מכל מה שאנחנו מכירים... לגמרי, לגמרי. וזה דבר מדהים. זה דבר מדהים מאוד. אני בתור ילד, היה לנו שכן דרוזי. היה לנו שכן דרוזי בתל אביב, ויחסי שכנות, ממש, אי אפשר לתאר אותם. ממש, ממש, יחסי שכנות לתפארת. לנו היה שכן דרוזי בזה. וזה מדהים, כי באמת העדה כל כך תורמת למדינה וכל כך נותנת מעצמה, שזה באמת כל כך יפה. וכמו שאמרת, העם מחבק, יש עוד כמובן דברים שנתונים לשינויים, וטוב שישנו. ואני רוצה אולי דווקא לשאול את הרב, אם כבר התחלנו בנושא הזה. כתוב בזוהר שבגן עדן יש מקום לחסידי אומות העולם. בוודאי, אין ספק בכך. מקום מיוחד. בוודאי, בוודאי, אין ספק בכך. הרי למשל, בלוויות, בהזכרות של החיילים הדרוזים, אתה רואה שם את הרבנים? כולם. רואים את הרבנים שם? כולם מכבדים, בוודאי. כולם מכבדים, בוודאי, בפשוט. ואנחנו אומרים, משים מקום דמם. כי הרי הם הלכו ומסרו את דמם גם על עם ישראל. בפרט, זה בעיקר. כי הרי הם יכולים להגיד מה אנחנו צריכים. ובכל אופן, הם איתן. יש מי שאומר שהעדה הדרוזית הם מבני בניו של יתרו. אני לא יודע. כן, ככה פעם שמעתי. אז אני לא יודע כמה הדברים הם אמיתיים או לא. אולי גדעון, אתה תגיד לנו. זה גדעון מה? זה בוודאי. בעיקרון, הקשר בין העם הדרוזי לעם היהודי באמת נבנה מלפני 3,000 שנה, אז בזמנו ש... משה רצה באמת, משה בא ליתרו ורצה באמת לשאול אותו איך הוא מוציא את העם שלו מהגלות. ויתרו אמר לו, אנחנו כאילו כן, בעיקרון נחשבים בני יתרו לצורך השאלה שלך. ומי כמוך יודע, אתה מכיר שבא, אמר לו, תעשה שרי עשרות, שרי מאות, שרי אלפים, קח את העם שלך, צא, אלוהים איתך לצורך העניין, ולימים הוא גם היה חתן שלו לצורך העניין, שלקח את הבא שלו ציפורה. נכון, זה רואה, יפה מאוד. אני בקי. אז יש לכם את המסורת הזאת. יפה מאוד, יופי, מצוין. גדעון אבס, קודם כל, אני רוצה להודות לך שבאת לך. תודה על ההזדמנות. זה באמת מחמם את הלב, ולעונג לנו לארח אותך כאן. ולהוקיר. משפחה של גיבורים, ולהוקיר טובה על כל מה שאתם עושים למען המדינה, למען העם. והנה, יש מקום גבוה ומיוחד גם לג'מאל, שמסר את נפשו למען המדינה ולמען העם. וכמו שאומרים, השם ייקום דמו. תודה. ואנחנו רוצים לסיים את הרעיון הזה דווקא עם שיר. שיר שכתבו על ג'מאל. נכון. ברשותך אני אספר... ספר לנו על זה. ככה. בזמן של ניחום אבלים, הגיעו לנו העמותה של ביחד כלל ישראל. כן. שמי שאמון עליה זה הרב שי גראוכר. באמת, בחור מאמין שאתם יודעים איזה איש חסד הוא, כאילו, וכמה הוא נותן לעם ישראל והכל, באמת. ברמה הכי גבוהה שיש, והגיעו לנו לנחום אבלים, ובעצם הם רצו באמת לתרום, כי משהו. ומפה לשם הם תרמו לנו אמבולנס לכפר, סיפור גם לפני עצמו, אבל אחד מהאחים של שי, אז ממש הוא כל כך התחבר למשפט הזה, כאילו של זה רק יבוא ביחד לבד זה לא ילך, וכתב על זה שיר. ובאמת כאילו ריגש אותנו... מאוד, ומדהים, שיר מדהים. מבצע את השיר הזה, זמר חרדי חסידי, ארי היל. אמת. מדהים, איזה יופי.
אז אנחנו כמובן נצפה, נסיים את הרעיון הזה עם הקליפ המיוחד ש... רק תחזור על המשפט הזה, לבד זה לא יקרה. זה רק יעבוד בלעד, ביחד, לבד זה לא ילך. אגב, ברשותך, לפני שאתה מפעיל, אם יש עוד איזה דקה, ככה, זה משהו מיוחד, ככה, ביני לבין אח שלי, ביום הולדת שלנו, לצורך העניין, במקום לכתוב ברכות יום הולדת, היינו שולחים גם שירים אחד לשני, וזה שיר אחד ספציפי, שיר של חיים אפרגן, קוראים לו אחי הטוב שלי. ולמה התחברנו לשיר הזה, ברשותך, כבוד הרב, אני אקריא את הברכה, הוא נגמר בברכה של מי שברך אבותינו, וכל פעם שהייתי שומע את זה הייתי כל כך מתרגש, כאילו גם, כי יש מזה מילים מאוד חזקות, אז אם ברשותך הרב תרצה לקרוא, אין לי בעיה. לא, בשמחה, מי שברך אבותינו. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, אנשי כוחות הביטחון, העומדים על משמר ארצנו וראי אלוהינו. מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, מן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. ייתן השם את אויבינו הקמים עלינו, ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה ויצוקה, מכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם. ידבר שנואנו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה באתרת ניצחון, ויקום בהם הכתוב, כי האדוני אלוהיכם הולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם ולהושיע אתכם. ונאמר אמן. תודה. וואו, ריגשת אותנו, גדעון. מדהים, מדהים. תודה. כל כך יפה. אנחנו, קודם כל, תודה רבה שבאת אלינו. אנחנו נסיים עם השיר המדהים הזה שעשו לכבודו של ג'מאל, זיכרונו לברכה, שם יקום דמו. אנחנו מיד נשמע את השיר, ומיד מיד נשוב. הנה. מה יעשה, מה יעשה עודו, וינוצל מחבלוי של מושיע. מה יעשה, מה יעשה עודו, וינוצל מחבלוי של מושיע. יעסוק בתוירו, ובגמילוס חסודים, אוי תויו תויו, גמילוס חסודים. זה רק יעבוד ביחד, לבד זה לא ילך. זה רק יעבוד ביחד, לבד זה לא ילך. כאיש אחד, בלב אחד, רק ביחד. מחבלוי של מושיע. מה יעשה, מה יעשה עודו, וינוצי מחבלוי של מושיע. יעסוי בתוירו ובגמילוס חסודי, אוי אוי תוירו תוירו וגמילוס חסודי. רק יבוא ביחד, לבד זה לא ילך. זה רק יבוא ביחד, לבד זה לא ילך. כאיש אחד, בלב אחד, רק ביחד. זה רק יבוא. זה רק יבוא ביחד, לבד זה לא ילך. זה רק יבוא.